צהריים טובים, שלום לכולם. אני עירית דורטל, יועצת ארגונית, בעלת חברת דורטל יועצים, ויועצים ארגוניים, ואני באופן עקרוני אוהבת ללמוד וכל הזמן אוהבת להתחדש. לשם כך הבאתי היום בשרשרת את לימור חיים מתתיהו. ולימור חיים מתתיהו היא הרבה מאוד דברים ביחד. הדבר שמקשר בינינו הוא חוטים מקשרים. טיול לסלוניקי שעשינו, במקרה, היא לקחה אותי באוטו שלה לנתב"ג עם קבוצה של אורקה, שזה ארגון בינלאומי, ומשם התחילה החברות המקצועית המאוד מאוד אדוקה. לימור עשתה לי את האתר של דורטל, היא לימדה אותי מה זה לינקדין אברגרין, והיא לימדה אותי הרבה מאוד דברים. אני שמחה להציג לכם את לימור. לימור היא יועצת שיווק דיגיטלי, היא מומחית ל-AI, היא מרצה באקדמיה, היא מגדלת שני כוכבים, אחת ב-MIT והשני עושה דברים בתחום הפייננס, היא מעצבת, היא מחברת בין אסטרטגיות, היא למדה שני תארים שניים, היא אוהבת במיוחד ללמד נשים בנות 60 פלוס, אז אם אתם לא 60 פלוס תתגנבו לשם, כדאי לכם, ואם אתם הרבה יותר מ-80 פלוס היא גם אוהבת את זה. אני באמת חושבת שלימור, מה שאת מביאה לעולם, זה חיבורים של גם וגם, גם טכנולוגיה, גם חדשנות, אבל את בחרת את הכותרת למפגש פה של, הכותרת שלך היא פרובוקטיבית, מי אמר שצריך וככה זה. אז בבקשה. וואו, תודה רבה, איזה כיף, אני מאוד אוהבת לשמוע אותך מדברת עליי. אה, כן, מי אמר שצריך? Who said? זה משהו שאלה שאני חיה לפיה כבר הרבה מאוד שנים. אפשר להגיד שכשהייתי ילדה זה היה עוד על אש מאוד מאוד נמוכה, ואני חושבת שמרגע שסיימתי את הצבא, והרגשתי שעשיתי את כל הווים שהייתי צריכה לכאורה לעשות בתור בן אדם בוגר, מעכשיו אני עושה מה שאני חושבת שצריך, וזה רק הלך והחמיר עם השנים. וככל שאני מתקדמת בשנים, אני רואה שאני צודקת. השאלה הזאת זאת שאלה שאני חושבת שצריך לשאול על כל דבר. מי אמר? ואז says להבין who? says who כזה? who says, זה אצלי זה who says, ו... ואז כשאנחנו מבינות שלמישהו יש אינטרסים, תמיד היו למישהו אינטרסים, גם אם הוא רצה בטובתנו. אז, אז ככל שאנחנו שואלות את זה יותר, אנחנו מבינות שאין באמת, אחד לא אמר, אנחנו נעשה, ואז או שצדקנו, או שלא, וטעינו, נלמד ונתקדם הלאה. אז מתי זה, משם את זה אומרת בא. שזה התחיל כבר בגיל צעיר, אבל הבאת את זה לידי ביטוי אחרי הצבא. וגם בצבא היא בתפקיד מאוד רציני, קצינה ב-8200, זה לא שאת איזה אחת ששוברת מוסכמות. את כן הולכת במקומות מאוד מאוד מובנים, אקדמיה, אנשי עסקים, מנחת טאב, שיש לך בורד של טאב היום בארץ מאוד מצליח. כל הדברים שאת עושה הם כן בתוך איזושהי מסגרת, ואת שוברת אותם כביכול. אז מה הדבר הזה שאת שוברת? בואי תגידי לנו, מה מניע אותך? שאלה מעולה, והתשובה היא מבחינתי חד משמעית, והיא השינוי. ההבנה ששינוי הוא הדרך, וכל דבר שעוצר באמצע ונהיה סוג של רגיל, שגרה, עכשיו זה לא שאני אין לי שגרה, לא להתבלבל, אבל השינוי הוא חלק מהשגרה. ו, ומשם אני חושבת שיש צמיחה בלתי פוסקת. אני בתור ילדה גדלתי באתונה, ביוון, אבא שלי היה בשליחות מטעם אל על, ובעצם עזבנו את הארץ כשהייתי בכיתה א', חזרנו כשעליתי לכיתה ה', ולימים אני מנחשת או מרגישה, לא, אף פעם לא הרגשתי שייכת, באמת. אף פעם לא הרגשתי ממש ממש שייכת, כן, זה המדינה שלי, כן, זה העיר שלי, כן. אבל כבר כשהגעתי לבית ספר יסודי כבר כולם היו מגובשים מהגן עם אז את הנוער ואת השומר ואת הצופים. אני לא הייתי לא בזה ולא בזה, ובעצם הרגשתי לא שייכת מראש, ורק רק כשנכנסתי לצבא הרגשתי שזה המקום הראשון בחיים
שכולם נכנסו אליו לכאורה לא מכירים, ועכשיו ההזדמנות היא באמת באמת שווה לכולם. וואו, אז החלום שלך, כשתהיי גדולה, את כבר גדולה, אבל מה החלום שלך שתהיי גדולה, שנגיד תהיי בת 70? וואי, 70 זה אמצע החיים היום. אני רוצה חופש של בחירה. אני רוצה לדעת שאני משפיעה, שאני מעוררת השראה, שהדרך שלי היא מצפן להרבה מאוד אנשים, שאפשר בעצם, אפשר הכל. את יודעת את הרקע שלי, אני גרושה, אני גידלתי לבד שני ילדים, זה שני הפרויקטים שאני יכולה לומר אחרי 16 שנה שהכל היה עליי, שהצלחתי. ו, ואז זה בפרויקט הכי ארוך שלי בעצם, וההסתכלות על, ועשיתי הכל אחרת, הפוך, שונה, לא היה לי הרבה כסף. מה שהניע אותי זה אני חושבת שחשיבה יצירתית, זה המהות פה של הכל, כי אז נדרשתי לכל כך הרבה פתרונות שלא לימור, היה. אנחנו כהורים לילדים קטנים, או כסבים וסבתות לילדים קטנים, מה את ממליצה לנו? מה הורים צריכים לעשות היום בשביל לגדל ילדים יצירתיים? ובואו לא נשכח שהיום הם לא צריכים לפתוח את האנציקלופדיה, הם הכל עושים בצ'אט GPT כבר מגיל ממש צעיר. אז מה צריך לעשות על מנת לגדל ילדים רעבים לידע, יצירתיים, מחברים עולמות? אז קודם כל אני אסתייג ואומר שאני לא סבתא, אני לזה עוד לא הגעתי, אני גם מקווה שאני לא אגיע בקרוב. אני, אז אני יודעת, אבל אני לא יכולה לדבר מהמקום של הסבתא. אומרים כהורים. שזה מאוד שונה, שזה תיקון של כהורים, האימהות או משהו, אני לא שמה, אז כהורים, אני לא יודעת. כהורים. כהורים אני חושבת שהתפקיד שלנו הוא קודם כל להבין את האחריות שיש בדבר הזה. וההסתכלות שלי על ילדים מגיל מאוד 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 צעיר, שלא לומר מהשנייה שמתחילים ללכת, זה שכל אחד יש לו את הפוטנציאל שלו, לצורך העניין. אנחנו לא יודעים מהו, אנחנו יודעים שיש שם פוטנציאל, אני חושבת שאפשר להסכים איתי על הדבר הזה. עכשיו, אני חושבת שכהורים התפקיד שלנו היא לייצר מצב שבו הילדים שלנו מממשים את הפוטנציאל שיש בהם. ומכאן אני מסתכלת על חינוך, גם של הסטודנטים שלי, אני מרצה באפקה, וגם של הנשים וגברים שאני מלמדת, 60 פלוס 70 פלוס, זה לא משנה בכלל, התלמידים והתלמידות שלי והילדים שלי, המטרה שלי היא להסתכל מה התשוקה שלהם, מה עושה להם את הברק הזה בעיניים, ולחזק את החוזקות. זאת אומרת, עכשיו, את צריכה גם למצוא את החוזקות קודם כל, וברגע שמצאת או זיהית, שמה להפוך את העולם בחשיבה היצירתית ולתת את המענה. ואני יכולה לומר פה עוד משהו, יש לי בת ובן, ובמשך כל השנים האלה אני אמרתי תמיד שאני מרגישה כאילו הראש שלי בתוך הפריזר והרגליים בתוך התנור. הם לא דומים לכאורה בכלום. וכל אחד לקח את הראיית עולם שלו למקום אחר, יש קווים מאוד משיקים, כן? אבל המענה ל, ל, לכל מיני דברים טריוויאליים תמיד היו הפוכים. אז אני גם ראיתי את שני הצדדים, בסדר? אני לא באה ממקום שיש לי שני ילדים שהם ב-MIT. אני לא באה משני ילדים שמבחינתם הם מצליחים להתמודד עם מערכת החינוך בצורה שלה ללמוד. הוא מאוד מאוד חברתי ומאוד מאוד מוקף כל הזמן ומלא מלא מלא חברים, והיא, יש לה את הדרך שלה וזה כל כך שונה. אז זכיתי, ואני מרגישה שיש לי את הזכות גם לבוא ולהגיד, כנראה שאני יודעת משהו, אז אחד או שניים. את גם אומרת לזהות את הפוטנציאל ולראות במה אנשים טובים. זה נכון גם למנהלים שאני עובדת איתם, זה גם מתוקף מחקרית. גלה את חזקותיך, יש ספר שלם כזה, שאם קונים את הספר יש ברקוד שם, ואפשר למלא את הטופס באינטרנט ולגלות מה החוזקות שלנו. יש גם את הוויה טסט שהוא חינמי היום, שכל אחת שמקשיבה לנו ואחד שמקשיב לנו יכול למלא ולגלות מתוך 30 חוזקות מהם השבע החוזקות הדומיננטיות. ובאמת אני מסכימה איתך שצריך לגלות במה אנחנו טובים ולא להתעסק במה אנחנו צריכים לשפר כל הזמן. אוקיי, זה דבר אחד, לגלות את החוזקות. אז מה את עושה עם מנהלים, מנהלות שנמצאות אותך בטאב?
טאב זה אותה פלטפורמה שמרכזת אנשים שיש להם עסק, שרוצים להצמיח אותו מרעיון למציאות, או ממציאות טובה למציאות מצוינת. אז מה את עושה איתם בתהליך הזה של המצוינות ושל היצירתיות? אז קודם כל אני רוצה לדבר רגע על העניין של הפוטנציאל. אחד מהדברים הכי חשובים פה זה לא להרוס לא להרוס את הברק בעיניים. אני חושבת שזה קורה גם תוך כדי שאנחנו גדלים באופן טבעי, כי רוב המבוגרים סביבנו יגידו אוי הוא נפל, אוי הוא קרה לו משהו, אוי וכולי וכולי וכולי. ואני מעודדת לא ידעתי את זה, בסדר, לא ידעתי שאני מעודדת ללמוד מטעויות. אגב, זה מה שאני עושה עם כל בעלי ובעלות העסקים שאני עובדת איתם, מלווה אותם. אני יועצת שיווק, אני לא יכולה לבוא ולהבטיח שמשהו יקרה באמת ויצליח. אבל אני אומרת, בואו נתניע את הגלגל, בואו נעשה, ואז אנחנו נראה אם אנחנו בכיוון. אם אנחנו בכיוון, ממשיכים לעוף. אם אנחנו לא, עוצרים רגע, מתקנים, רואים מה צריך לעשות, ומנסים שוב ושוב ושוב. אני מגיעה עם הרבה ניסיון, אבל זה לא שאני יודעת תמיד מה בדיוק יעבוד. אה, זהו. את יכולה לתת לנו דוגמה מהשטח? אני יכולה לדבר איתה ממש בחיי היום-יום, זה בכלל לא, זה לא משנה עוד פעם אם זה הבת שלי שהיא בטלפון בבוסטון, או הבן שלי לא, דווקא שבעסק. מהמנהלות שאת מלווה, ואני יודעת מקרוב שאת מלווה כמה במקביל, כן, מאחת אני יכולה. שמתעסקת במוזיקה, לאחת שהתעסקה בלהוציא ספר, השלישית התעסקה במשהו אחר. אני פשוט מכירה את המקרים, ואני חושבת שזה חשוב שתביאי לנו, כשאנשים שמקשיבים כאן יבינו על איזה עולמות את מדברת. אני מדברת על עולמות של הקמה של תשתיות דיגיטליות. מגיעות אליי בעיקר נשים שרוצות להשפיע, להציב חותם בעולם, והטכנולוגיה עוצרת אותן. וגם גברים, בסדר? אבל עדיין מגיעות הרבה נשים. והדבר הראשון שאני עושה זה להסביר במילים מאוד פשוטות מה שמהדהד אצלה במוח, כי בלבלו לה אותו לגמרי. זה קרה גם לנו ביחד עם האתר שלך, שכשאנחנו נפגשנו הוא חיכה 3 שנים כדי שמישהו כמוני אולי יבוא ויגיד לך, עירית, תביא לי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, זה מה שזה יעשה, כדי שתביני את הרציונל מאחורי זה. עכשיו בואי נעשה, אוקיי? אבל לשאלתך, ואני רגע רוצה לעצור, את באמת זרמת איתי עם הרעיונות שלי, עם התמונות שאני צילמתי, הוצאתי אותה מהטלפון, את באמת אפשרת לי, את אפשרת לפסל לצאת, כי לי היה מלא רעיונות, אבל אין לי שום מושג איך מיישמים אותם באתר. היה לי אימג' בראש, אבל לא היה לי את מי שיעשה לי את הגישור הזה. והייתה חברה שהייתה אמורה להקים לי את זה ב3 שנים, פשוט לא עשתה איתי כלום. ואת באמת הצלת אותי, לקחת אותי יד ביד, אמרת לי נעשה לך גלקסיה דיגיטלית, אני זוכרת את המילה גלקסיה, ובאמת עשינו את זה, זהו, באותו רגע, כי איך אומרים, שחררת אותי ממשהו שהיה ממש מועקה. אותו דבר בלינקדין, שהיה כאילו אבן שאין לה הופכין. פתאום הלינקדין שלי עם איזה 14-15 פוסטרים ירוקים עד, כמו שאת קוראת להם, ואני במקום לשלוף כרטיס ביקור בכנסים או באירועים, אני אומרת לאנשים, תיכנסו ללינקדין שלי, זה מספר מה אני עושה. וזה פשוט מדהים אותי, גם בעבודה שלי בהודו, בסדנה שם, זה מה שאמרתי, ואנשים משם התחילו להיות איתי בקשר. אז בואי אני רק אדייק רגע, זה פוסטים, אמרת פוסטרים בטעות, אז זה פוסטים. זה אה, מההתרגשות לדבר אני איתך כאן. יודעת, אני יודעת, ברור לי שזה מההתרגשות. מה שאני בעצם עושה, קודם כל, אפשר להגיד שאני בוחנת כל הזמן דברים ואני יודעת לתרגם אותם, אני לומדת אותם, ואז אני יודעת להעביר אותם הלאה. כשאני למדתי את הלינקדין, שזה היה כולה לפני 710 ימים, משהו כזה. 7 באוקטובר, כשהצטרפתי להסברה הישראלית בדיגיטל, התנדבתי, לא עשיתי הסברה מעולם. יש לי הרבה נכסים דיגיטליים, והלינקדין היה, לא היה קיים, לא הבנתי אותו. אמרתי, טוב, נעשה הסברה דרך שם, אני אלמד אותו על הדרך, לא חשבתי שאני גם אלמד אותו אי פעם. כל כך לא הכרתי את הפלטפורמה הזאת, שלא דמיינתי שאני אהיה זאתי, כמו האנשים שאני מקנאה בהם, שכל הזמן שולחים להם הודעות אמיתיות בלינקדין עם כל מיני הצעות לעבודה. ולתוך ההסברה למדתי את הפלטפורמה. אחד מהדברים שהבנתי
שלא חייבים לכתוב שם כל מיני, כל הזמן. הרי זה שאנחנו מרגישות שאנחנו חייבות לכתוב כל הזמן את הפוסטים ולהגיב ולעשות, זה אחד מהדברים שמונעים מאיתנו בכלל להיכנס לפלטפורמה כזאת. ובאותם ימים פנתה אליי בחורה שרצתה לגייס הרבה מאוד כסף, סטארט-אפיסטית, והיא נתנה לי פלייר ביד, שנתרשם מהפלייר, ואמרתי, אוקיי, מה אני עושה מהפלייר הזה? והלכתי לחפש אותה בגוגל והיא לא הייתה. הלכתי לחפש אותה בלינקדאין והיא לא הייתה. הלכתי לחפש אותה בפייסבוק ואז זו תמונה כזאת יפה. אז אמרתי, תקשיבי, באמת, כאילו, מכל הלב, אם את רוצה שמישהו יאמין לך, שידע שאת קיימת באמת, ושיעזור לך ויהיה מוכן לתת לך כסף, את חייבת נוכחות דיגיטלית, ולינקדאין זה המקום הכי טוב, כי הוא ממלא פלטפורמה שכבר את משבצת במידע. ומפה לשם, fast forward קדימה, אני כבר אחרי הקורס השלישי שאני מלמדת עבודה עם לינקדאין, בשיטת ירוק עד, עם 12 פוסטים בלבד, שהם בעצם המיתוג שלך. כלומר, כמו שבאתר, נכנסים היום לאתר שלך, מבינים מי זאת עירית דורטל, ואת לא כל היום מעדכנת שמה, אותו סיפור בלינקדאין, ביחד עם AI, או עם אמרדה, שהיא הסוכנת הדיגיטלית שאני יצרתי בשביל כל מי שמגיע אליי לקבל עזרה. אני עושה את זה גם באופן פרטי, לא חייבים לבוא לקורסים. אנחנו בונים לינקדאין, שכשאת נותנת אותו בהודו, אני יודעת שאת גאה, כי זה בדיוק את. ב-12 פוסטים האלה אנחנו מספרים מי זאת עירית היועצת הארגונית, ומי זאת עירית המנחת ימימה, ומי זאת עירית שיש לה 12,000, 30,000 שעות ניסיון, ומי זאת עירית שמנחה ומלווה חברות וארגונים. בכל אחד מהם אנחנו בעצם יוצרים את המיתוג שלך בדיגיטל. כי יש משהו שאני חייבת שבאמת כל מי שאיתנו פה והגיע עד הלום בשיחה הזאת. אנחנו חיים היום בשני יקומים מקבילים. ביקום הפיזי שלנו שאנחנו נפגשות. ביקום הדיגיטלי זה אומר שאם לא דאגנו למתג את עצמנו, להבין מי הדמות הזאת שאנחנו רוצות שאנשים ימצאו באונליין, אז מה שהם ימצאו לא ישרת את המטרות שלנו והחזון שלנו בחיים. וזה מה שעשיתי איתך, וזה מה שעשיתי עם התלמידים והתלמידות שלי, וזה מה שעשיתי עם הסטודנטים שלי, וזה פשוט עובד, זה מדהים. וואו. אני כל כך אוהבת שהשיחה הזאת מראה שאפשר בכל מצב לשפר משהו. והשיפור לא צריך להיות 0 עד 100, הוא צריך להיות בדילוגים, אבל כמו שאת אמרת, בלי נוכחות דיגיטלית, אנחנו הומלסיות. כאילו, אין לנו בית. אז אני רוצה ככה גם לשתף את מי שיראה, שאת גם כתבת ספר, רב-מכר, באמזון. ואני, אוי, אני צריכה להגיד את לא השם הראו את שלו. זה ממילא, כי את עם בלר לא, אבל ברקע של הזום. אוקיי. שם הספר זה קיצור קיבה, זה לא קיצור דרך. ואת מספרת בצורה באמת קלילה, הומוריסטית, עם מלא טיפים על הדרך שאת עברת. אז עשית מהדורה אחת והייתה רבת מכר, ואחרי זה הוצאת עוד אחת, והיה לי את הזכות לעשות את החשקה של הספר שלך אצלי בבית. נכון. ואני באמת רוצה לבדוק איתך, איך יש לך זמן? גם לגדל 2 ילדים מצטיינים, גם להיות ב4 פרויקטים ל5 פרויקטים מקבילים, וגם לכתוב ספר. תסבירי לי איך את עושה את זה, וללמוד עד חצות או 4 לפנות בוקר, משהו בנושא של הלינקדאין, בשביל לשפר את הקורס שמתחיל בעוד 4 שעות. אז קודם כל, יש פה שני דברים. קודם כל, זה התשוקה שבוערת. כשיש לי, כשאני חייבת, או נפל לי איזו תובנה כזאת, אני חייבת, אני ישר מצליחה לסדר אותה בראש, ולהוציא את זה החוצה. זה מה שהיה לי עם הספר. עשיתי ניתוח לשרוול לקיצור קיבה ב-2013, ירדתי 57 קילו בשנה, ומה שקרה בשנה הזאת, לי בתוכי והחברה מולי, לא ציפיתי, לא התכוננתי, לא היה לי שם שמושג שזה מה שהולך לקרות, ופשוט תיעדתי את זה במהלך השנה הזאת, רשמתי, אני בלוגרית, אני כותבת שיווקית, אני כותבת תוכן, אני כותבת, הרבה לפני ChatGPT. ומפה לשם היה עוד סיפור, ועוד סיפור, ועוד כל מיני דברים כל כך לא צפויים ומוזרים, שהפריע לי מאוד מאוד, זה מתלבש על הצריך לא צריך, אפשר אי אפשר, אם את רזה סימן שאת מאושרת, אם את אכלת סימן שכל הכבוד לך, אם עשית ניתוח אז גם כל הכבוד לך, אם את שמנה אז את אוהבת שוקולד, אם את רזה אז את לא אוהבת שוקולד, אם את מתאמנת את חייבת להתאמן 10 פעמים בשבוע כדי שזה יהיה אפקטיבי. וזה ממש ממש הפוך מכל מה שמאפשר לי להיות בגודל הזה גם היום 12 שנה אחרי הניתוח.
פשוט ישבתי, תיעדתי הכל. נתתי לעורכת לערוך לי את הספר, לא מצא חן בעיניי. אז כתבתי את הספר בשפה שלי, ו... ואז תרגמתי אותו, ונתתי אותו לתרגום, אבל אני דוברת אנגלית שפת אם, ולא מצא חן בעיניי מה שהיא עשתה. אז שיניתי את כל מה שהיא עשתה. ספר מזעזע באמזון, באנגלית, הראשון. באמת. מזעזע. אבל מה, הוא נהיה רב-מכר? וזה משהו שאני אומרת, תראו כאילו כמה התוכן הטוב הוא על אף זה שאנחנו, אולי יש לנו איזה לקות, ואולי יש לנו איזה משהו לא תקין, ואולי אנחנו לא 100, ואולי, אבל הספר רב-מכר מ-2017 כבר. אז זה דבר אחד. ואז אמרתי, רגע, אני לא יכולה לחשוב לעצמי שהספר יהיה רב-מכר ככה בארץ. אז שנתיים עבדתי עוד פעם עם עורכת, ושיניתי לו גם את השם למהדורה השנייה, כי למה לא? היא אמר שאי אפשר לשנות שמות של ספרים, אני בטוחה שיש מלא אנשים שיגידו את זה, וואלה, אפשר, מסתבר, עשיתי את זה. הוצאתי את זה במהדורה העצמית, עובד. אני רוצה לחדד דרכך, שאת אומרת שאם יש לנו מסר, תכתבו, תתחילו לכתוב בלוג לעצמכם, תתחילו לכתוב לא למגירה, תתחילו, ובאמת היום שיש לנו את הצ'אט GPT, בתשלום כמובן, להתחיל לתעד דברים, את החוויות שלנו, את התובנות שלנו, כי זה בסוף נכס מדהים לכולם. אז אני רוצה לספר מה שקורה עכשיו, as we speak, אתמול, שלשום, הבת שלי התחילה את השנה השנייה ב-MIT, והם שניהם ספורטאים מצטיינים, שניהם ספורטאים מקצועיים, הוא בנוער, סיים עכשיו, נוער על בכדורסל גברים, והיא הייתה בנבחרת ישראל בכדורסל נשים, ועכשיו היא בנבחרת של MIT, ולאורך השנים, קודם כל דאגתי שלמדו אותם המאמנים הכי טובים בעולם. המאמנים של ה-NBA היו מלמדים את הילדים שלי כדורסל, כי רציתי שהם יראו את הטופ. ובמסגרת הלימודים האלה לימדו אותם לכתוב הצלחות. אני מדברת על ילדים בכיתה ה', ו', ז', ח', אנחנו פה לא בכיתה י"ב שנזכרנו שצריך לכתוב דברים. אני דרך הספורט למדתי איך לדבר איתם. השיח בבית נהיה שיח של מנהיגות, שיח של אחריות. הספורט, הכדורסל שמלווה אותו מהגן, והיא הייתה בהתעמלות קרקע הרבה מאוד שנים, ואחר כך עברה לכדורסל. הספורט המקצועי זה אחד מהדברים שיצרו פה בבית שיח שלא דמיינתי, לא דיברו איתי ככה בבית שלי, בסדר, לא התבלבל, אבל לימדתי דברים שהיום יודעים אצלי, גם אני, מה זה לשים מטרות, איפה אנחנו רוצים להיות, כל 3-4 שנים היינו עוצרים, אוקיי חברים, מה אתם רוצים בעוד 3 שנים שיקרה, בואו נראה מה צריך, לעשות את המצפן הזה מגיל מאוד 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 צעיר, מאוד. לימור, אני שמעתי אותך אומרת הרבה פעמים, בראשון לספטמבר, דקה לפני, אוי, מסכנים הילדים הולכים לבית ספר. אמרת את זה כבר כמה שנים שאנחנו מכירות. אז במקום בית ספר, מה את מציעה לנו היום? אז קודם כל אני לא מציעה, אני עושה. אני לא עושה, אני עשיתי. אז בבית ספר הם היו צריכים להיות. הייתי צריכה לצאת לעבוד, הייתי צריכה לנשום טיפה, הם היו חייבים ללכת לבית ספר, וזה כבר אז היה בייביסיטר לא מהאיכותיים ביותר, אבל אני הבנתי, כשהיא נכנסה לכיתה א', ליבי הבוגרת, הגדולה, כשהיא נכנסה לכיתה א', הבנתי שאם אין על נילי, הלך עלינו. כתבתי על זה בפוסט האחרון שלי. ב-1 בספטמבר שניהם כבר לא בבית ספר, הוא כבר לא בשנה לא בבית ספר, היא כבר בבוסטון, והבנתי אוקיי, אז מה את עושה? אז בית ספר חייבים. מהשנייה שהם סיימו את שעות בית הספר, מכיתה א' עוד היה בגן, אז התחלנו את הלימודים. רשמתי אותם לכל חוג אפשרי שהיה בכל תחום. אה, טיילנו, לא היה לי גרוש על התחת, טיילנו, הייתי לוקחת אותם לקמפינג בחוף דור, באוהל, לעשות את החוויות. מבחינתי חוץ לארץ היה חובה פעם בשנה. אם הייתי יכולה פה כל חודש יופי, לא היה לי את האמצעים. אז התחילו הלואו קוסט, למדתי איך לקנות כרטיסים ב-$80, למדתי לישון איתם בבתי מלון של 2-3 כוכבים, וזה עבד מעולה. לא, החסר לא היה קיים כאן, להפך, הראיתי עוד, פתחתי עוד. הספורט היה ערך מרכזי מבחינתי, העולם ואנגלית היו ערך מרכזי מבחינתי, זה הדברים שחייבים להיות בעיניי כשילדים גדלים מגיל, שוב, מגיל 1.5 שנה. הנושא של יצירה, של תרבות. אני מעצבת, אני עשיתי 2 תארים שניים, אבל תואר ראשון עשיתי בשנקר.
כל החיים שלי סרקתי, תפרתי, ציירתי, בדים, חוטים, טקסטיל, כל הבית היה תמיד מלא, גם הבית שלי היה מלא בחומרים הכי טובים, כי פשוט נשאר לי משם קר. אז כשאצלי עשו ציור עם צבעים, זה היה עם הצבעים הכי יקרים שנשארו לי. אז לצבע גם באמת יש צבע. הוא לא כזה מין, כזה שקונים ב-12 שקל בחנות, או כמה שזה עולה היום, אני לא יודעת. אז אני חושבת שיצירה יושבת תחת הנושא של תרבות. לראות, אם הילד אוהב מוזיקה, תזרמו עם המוזיקה. הוא אוהב עבודת ידיים, עבודת ידיים. חקלאות, גידול צמחים, בבקשה. כל אחד מהדברים האלה זה משהו שהוא הוא הבסיס לתשוקות האלה. וחוץ מזה שהיום אני חושבת שחייבים ללמד טכנולוגיה דרך הטכנולוגיה. כלומר, לא להגיד עכשיו חדשנות. מי שאל אותי עכשיו, היום, אתמול, אז איך ייראה בית ספר החדשני בעינייך? מה זה חדשנות? אני חושבת שחדשנות היא קודם כל להבין שמה שיש היום אסור שיהיה. אז מתחילים עכשיו, אם תחשבו, תתארו לכם שלא היה. כל מה שאנחנו מכירות, העמידה בכיתה מול הזה, 12 שנות לימוד, זה בסילבוס של הלימודים, אין. מה עכשיו? כשנקודת ההתחלה היא אפס, שם תתחיל החדשנות. אבל את יודעת שחזון הוא גם, הוא ראשי תיבות גם של חלום, אבל גם של זיכרון. אי אפשר להמציא משהו ולמחוק את כל מה שהיה. צריך לקחת את מה שהיה, ועדיין הוא הבסיס הטוב. למשל, את שלחת את ילדייך לבית ספר, כי את אמרת זה היה בייביסיטר, ואת היית צריכה קצת לנשום, והם היו גם צריכים קצת חברים. אז אני זוכרת שאני שלחתי את ילדיי לבית ספר גם כן עם קווץ' בבטן, כי לא אהבתי הרבה דברים. אבל ידעתי שיש להם חברה טובה שם, וידעתי שהצופים אחרי צהריים אצלנו מאוד ישלימו את החסר וגם החוגים. לגבי החייבת ומוכרחה, חמץ זה ראשי תיבות של חייב, מוכרח, צריך. אנחנו מחמיצות משהו כשאנחנו חייבות ומוכרחות וצריכות. וכמו שאת אמרת, זה הבחירה. ברגע שאני בוחרת, זה כבר מרחיב את מנעד האושר שלי, את דרגת האחריות שלי, את זה שזה שליטה פנימית ולא שליטה חיצונית, זה לא כופים עליי. אז לסיום אני רגע רוצה לשאול אותך, בשביל להצליח היום בעולם שלנו המשתנה, את מדברת על שינוי, את מדברת על למידה, מה עוד את רוצה לתת לנו ככה לסיום? אני לגמרי אחזור לנושאים שדיברתי עליהם. קודם כל זה לזהות את הפוטנציאל, ומאותו רגע להרים את המקום הזה ולחזק אותו בלי הפסקה. דבר שני, הנושא של ספורט סלש פעילות גופנית מגיל 2, נושא של אנגלית, נושא של תרבות יצירתיות, חשיבה יצירתית, טכנולוגיה, ולצד כל זה להביא את המומחים בתחומם, מובילים בתחומם, מנהיגים, אנשים שדיברנו על זה קודם, שאחרי שהבנו שהם בני אדם, לראות גם שיש חיבור. עכשיו, אני רוצה גם להגיד עוד משהו. את אמרת לי, אבל אי אפשר, כי המערכת ככה וככה, וצריך ככה וככה. אז זהו, שאפשר ולא צריך. וברגע שאנחנו נבין שאפשר ולא צריך, שם תהיה החשיבה היצירתית, שם תהיה החדשנות בחשיבה, ושם יהיה ההבדל. וכל אחד שיבין ויפנים ויעשה את זה בסביבה הקרובה אליו, שוב, להתחיל מהבית, אנחנו נגדל פה ילדים, ילדות, מנהיגים, עם חשיבה אחרת לגמרי. זה המוטו. כל הנגיד להם, לא עכשיו, לא לשאול שאלות עכשיו, עכשיו לא שואלים שאלות, אוי ובוי, אוי ובוי, אוי ואבוי. תמיד שואלים שאלות. יצירה זה יצר ויוד ה', זה להתחבר למשהו גבוה יותר. אז אני באמת רוצה להודות לך על ההזדמנות להיות כאן ביחד ב-555, זה כיף. במיזם המקסים הזה, שבאמת מביא אנשים נפלאים להיות בשרשרת, את חוליה מאוד מאוד חשובה בשרשרת שלי ושל עוד תודה. הרבה מאוד נשים שאני מכירה ואנשים. אז תודה רבה. תודה רבה רבה על ההזדמנות, ותודה רבה על שיחה כיפית, תענוג. אני מקווה שזה באמת יפיץ את האדוות הטובות. שנה טובה ומתוקה. שנה טובה.